שלום יוטיוב, היום אני אתן לכם 3 ימי מנוי למוגובי, כמו שאתם רואים, מוגובי, ורק שנייה, ועוד קודים. אוקיי, זה הראשון, השני, תעצרו את זה, השלישי, והנה עוד קודים. אני אקריב לכם אחד אחד. זה לקסדה, זה לשדרוגים, שזה זה, לעוד שדרוגים, עוד שדרוגים, עוד שדרוגים. זה ממש אופנוע, לא שדרוג. נעליים, תעצרו את זה, מוסך ותדלוק, מוסך ותדלוק, אופנוע סופה. חושבת שזהו. טוב, אני אגיד לכם עוד כמה דברים, ומה לא לקלל, ואם זה לא נראה לכם, אז הפסדתם. ולא לקלל, כי זה לא אשמתי שלא הספקתם. טוב, ביי יוטיוב.